כיפת ברזל היא מערכת שפותחה על ידי התעשייה הביטחונית והאווירית בישראל, מתוך מטרה לספק ליישובי הדרום הגנה מפני רקטות ארגוני הטרור בעזה. היא מסוגלת ליירט חלק מן הרקטות קצרות הטווח שנורות באזור שבו היא מוצבת, על אף שתפקודה נכון להיום אינו מושלם. מי שאחראי על תפעולה של המערכת הוא גדוד 947 של חיל האוויר הישראלי. אחרי לחצים רבים מצד ראשי רשויות בדרום, הוצבה לבסוף כיפת ברזל בבאר שבע ב-27 במרס 2011, ולאחר מכן באשקלון ב-4 באפריל. הצבתה לוותה ברגשות מעורבים. מצד אחד הרגישו האזרחים שסוף כל סוף הגיעה המערכת שצפויה להעניק להם קצת שקט מפני הרקטות שהן מדירות שינה מעיניהם. מנגד, ניסתה המערכת הביטחונית להנמיך ציפיות ואמרה כי כיפת ברזל לא תוכל ליירט כל טיל. אנחנו מדגישים כמובן בוודאי בשלב של הניסוי המבצעי שההגנה כלשהי היא לא הגנה הרמטית. אז איך עובדת כיפת ברזל? זה אומנם נשמע פשוט, אבל מתברר שלא כל כך. ברגע שהמערכת מזהה רקטה שמשוגרת לכיוון האזור, היא מתבייתת עליה בעזרת המקם. אם המערכת מזהה שהטיל מכוון לשטח פתוח, היא לא תנסה ליירט אותו. לעומת זאת, אם תזהה המערכת שהטיל מכוון לעבר שטח בנוי, היא מיד תשגר טיל נגד שנועד לפוצץ באוויר את הרקטה. ב-7 באפריל, 3 ימים אחרי שהוצבה באשקלון, הצליחה כיפת ברזל בפעם הראשונה ליירט באוויר רקטה. היירוט המוצלח פתח את כל מהדורות החדשות. כיפת ברזל מתחילה לעבוד, השמידה רקטה ששוגרה לעבר אשקלון. תיעוד ההצלחה עורר אופטימיות רבה בקרב תושבי הדרום. ביום שלמחרת זה קרה שוב. מרבית תשומת הלב של האזרחים והתקשורת ניתנה להצלחת המערכת, למרות שיש לזכור כי במקרים רבים המערכת פספסה. לכן, למרות שלא מדובר במערכת מדויקת במאת האחוזים, עבור תושבי הדרום מדובר במגן החדש שגורם להם לנשום מעט לרווחה. רוצה לומר ברוך השם, המצב יותר רגוע, וזה נותן הרגשת ביטחון. מיד לאחר שהוצבה המערכת באשקלון, התקבלו דיווחים על תושבים שאם נשמעת אזעקת צבע אדום, מסרבים להיכנס למרחבים המוגנים, ובמקום זאת עולים לגגות גבוהים כדי לצלם את המושיעה החדשה בפעולה. בפיקוד העורף ממשיכים להדגיש כי הצבת המערכת לא מייתרת את הכניסה למרחבים המוגנים. בתור מפעילת תורה יורה, ישר מתפעלת את מכינת העמדה. 3 לחיצות על כפתור, 3 חמושי חמאס הרוגים. יורה בראשון, מקבלת אישור גם מהתצפיתנית שבאמת יש פגיעה, יורה בשני. זה לא משחק וידאו, זו המערכת החדשה שהפכה למבצעית בימים האחרונים בגבול רצועת עזה, הרואה יורה. ושלישי. שורה ארוכה של כיפות כאלה הוקמו באחרונה לאורך גבול רצועת עזה, אלא שהעוקץ טמון לא בכיפה, אלא במה שבתוכה. מקלע כבד שמופעל מרחוק, בשלט רחוק. מערכת הרואה יורה היא מערכת של משלבת בין מערכת תצפית לבין מערכת ירי. היכולת והיתרון שלה זה יכולת של ירי מרחוק לאור תצפית, מה שנותן לנו יתרון אל מול היריב. היכולת שלך גם לזהות אותו הרבה לפני הוא נחשף אליך, והיכולת לבצע ירי מדויק. עד עכשיו התצפיתניות בגבול עזה עסקו בהכוונת הכוחות, כאשר זיהו חוליית חמאס מתקרבת לגדר. המערכת החדשה מאפשרת לחיילות לבצע את הירי בעצמן, כשהן יושבות קילומטרים מהעמדה. פסקל, צמומי. הכל כדי לחסוך בחיי החיילים שיוקפצו לגדר. במידה ויהיה לנו זיהוי, נוכל לבצע סגירת מעגל מהירה,
של תצפית ואש על אותה חוליה ולפגוע באותה חוליה לפני שהיא נכנסת לתוך שטח מדינת ישראל. הפריסה המבצעית של מערכת הרואה יורה הושלמה בימים האחרונים בגבול רצועת עזה לקראת אפשרות של קריסת הרגיעה בין ישראל לבין חמאס. המערכת הזו היא שאמורה לנטרל חוליות של חמאס שיגיעו אל הגדר כדי לנסות לחטוף חיילים או להטמין מטעני חבלה. לאור ההוראות פתיחה באש של הגזרה מאפשרת ירי גם למטרות הזהרה והרתעה וגם במקרה הצורך בהתאם לכללי הירי, ירי מדויק על מנת לסכל ולמנוע פיגוע ופעולת איבה. היום ביום הקשירויות של מודיעין השדה, החיילות מתאמנות בינתיים על חיילים ישראלים, לא על אנשי חמאס. ואני כרגע נותן תפקה את משימתה. גם בחיל מודיעין השדה שפרוס לאורך הרצועה מזהים באחרונה שחמאס הולך ומתחמש לקראת הסיבוב הבא. אנחנו כרגע נמצאים לנו מצב של, אני אוהב לקרוא לו השקט המדומה, שקט משקר. אנחנו מוכנים וערוכים כל רגע לאיזשהו התגלגלות של איזשהו אירוע או פיגוע נקרא לו מהצד השני. אגב, גם פן פמיניסטי יש בסיפור הזה. בתחילה קראו בצבא למערכת הזו רואה יורה, כאשר הוחלט שחיילות יאיישו אותה, שונה גם השם רואה יורה. כלים לא מאוישים בחיל האוויר הם כבר לא חידוש, אבל עכשיו מגיעה המהפכה הזאת גם ליבשה, וזה הנציג הראשון שלה בצה"ל, הגרדיום. במבט ראשון זה עשוי להיראות לכם כמו רכב צעצוע שמופעל בשלט רחוק, אבל לא, גדולתו של הרכב הזה היא ביכולת שלו לנהוג את עצמו, ללא כל מעורבות של מפעיל. בתחילת העבודה המפעיל מזניק את הרכבים, ומאותו רגע הרכבים יודעים להתמודד בעצמם. זאת אומרת, אני יכול לשלוח אותו לאיזשהו מקום וימצא את הדרך. נכון, חד משמעי. הוא יבחר לבד את הדרך, ידע לעקוף מכשולים, אפילו מסוגל לנסוע על פי חוקי התנועה בסביבה עירונית, עם עוד כלי רכב מסביב. אלביט והתעשייה האווירית פיתחו אותו עבור צה"ל, ובקיץ הוא יוצב לאורך הגדרות של עזה, ויוכל להחליף את הבטשיות המאוישות. הכלי הזה יודע להגיע תוך דקות ספורות לנקודה, ובאמצעי החוזי שיש לו ואמצעי השמע, להעביר מידע יותר טוב למפעיל בחמ"ל, מה קרה שם בנקודה הזאת. אבל בקלות אפשר גם להפוך אותו לכלי לחימה של ממש, להתקין עליו עמדת מקלע נשלטת מרחוק, ואז מפקד גדוד שנכנס לעזה יוכל לשלוח חוליית חוד של כלים לא מאוישים במקום לסכן חיילים בסמטאות של עזה. הכלים האלה יעשו הרבה מאוד משימות שהיום אנשים עושים. אז זה לא שמחר המלחמות יתחילו להיראות ככה, אבל תוך כמה שנים יתחילו הרובוטים להחליף את הטנקים ואת כלי הלחימה האחרים. הם לא יוכלו לקבל את כל ההחלטות בעצמם, אבל התסריט הזה של מלחמות לא מאוישות כבר לא נראה היום כל כך. איך מתמודד צה"ל עם החשש מחטיפות חיילים בגבול רצועת עזה? שולח כלי רכב רובוטיים לא מאוישים לבצע את הסיורים. ניר דבורי, כתבנו, מביא הצצה ראשונה. זה הפתרון שאימץ צה"ל לאיום המטענים בגבול רצועת עזה. את התמונות האלה צילמנו היום סמוך לגדר, רכב רובוטי לא מאויש שבשבועות האחרונים מבצע סיורים לאורך הגבול לראשונה בפעילות מבצעית. הרכב ג'יניוס שמו החל להחליף את הסיורים המאוישים בגזרה המאוימת ביותר באזור כיסופים. רק לפני חודשיים נהרג כאן גשש בפיצוץ מטען שהופעל לעבר הג'יפ בו נסע. הג'יניוס מתוצרת אלביט והתעשייה האווירית נשלט מרחוק, מחדר בקרה או מרכב סמוך, מאתר מראש מכשולים ויודע לעקוף אותם גם ללא התערבות המפעיל. מצלמות יום ולילה שמותקנות עליו מעבירות לחמ"ל תמונות בזמן אמת. הנה כאן בסיור בשטח בנוי, מערכת חיישנים שמותקנת ברכב לאיתור ירי צלפים, מזהה את מקור האש ומעבירה את המידע למסוק תקיפה שנמצא באוויר. שימוש בו מקטין סיכון של חיי חיילים. עכשיו פועלים בגזרת כיסופים חיילי גולני, גם להם לוקח זמן להתרגל לכלי החדש.
ומסייר פותח צירים, נשלח למקומות בהם יש חשש שהונחו מטענים ובעתיד יותקנו בו גם מקלעים. עד היום היו כלים לא מאוישים באוויר ובים, עכשיו גם ביבשה. בצה"ל מפעילים כלים כאלה גם בגבול הצפון, לא רק כדי להקטין הסיכון לחיי אדם, גם למנוע ניסיונות חטיפה.